שלום לכם, קוראים לי חנן יניב ואני רוצה לשתף אירוע מהבוקר מעלילותיו של קלוד. קלוד הוא כלי לבינה מלאכותית גנרטיבית בדומה לצ'אט GPT. אני משתמש בקלוד בדרך כלל שאני צריך דברים שקשורים לשפה העברית, כי בשפה העברית הוא מדויק יותר מצ'אט GPT למשל. בכל מקרה, אני עסוק כרגע בפיתוח מבוך לדילמות מוסריות של מלחמה. הרבה שנים אני רואה בדילמות מוסריות בסיס לגירוי ללמידה, שמשלבת גם ערכים וגם ידע, ולכן אני מאוד מאמין בכלי הזה. ובמקרה הזה אני עסוק בלבנות סיפור לדוגמה, ובחרתי בלמד ה'. עכשיו, תוך כדי שינה לא שינה בלילה, אני מתעורר בזיכרון של השיר הנה מוטלות גופותינו. הנה מוטלות גופותינו, שיר של חיים גורי, שיר קשה מאוד, מאוד רלוונטי אולי לימים האלה, ואני זוכר אותו אולי מתקסים שבו הקראתי אותו בבית הספר, כי בטח ללמוד בשיעורי ספרות לא למדתי, אבל בכל מקרה זה שיר מאוד קשה ואני קורא בו ומזהה פתאום שורה שאומרת יום חדש אל תשכח אל תשכח כי נשאנו שמך עד המוות עצם את עינינו. כי נשאנו שמך עד המוות עצם את עינינו. איך זה מסתדר פה? נשאנו שמך? את שמו של מי? כאילו, שם אלוהים? בדרך כלל, בהתייחסות לשם נשאנו את שמך, זה מתייחסים לשם אלוהים, אני חושב. ואז מה שקרה זה שאני הולך לקלוד לשאול אותו. ואני שואל אותו, תגיד, אתה מכיר את השיר הנה מוטלות גופותינו של חיים גורי? הוא אומר, כן. אני מכיר את השיר הנה מוטלות גופותינו מאת חיים גורי, זה שיר ידוע משמעותי בשירה העברית המודרנית. טוב, ואז אני אומר לו, תראה, בשיר מופיעה השורה כי נשאנו שמך. אז הוא אומר, אכן אתה צודק. השורה כי נשאנו שמך היא חלק חשוב מהשיר, הנה מוטלות גופותינו. זו טעות נפוצה בציטוט השיר, והתיקון הנכון הוא כי נשאנו שמך. משמעות השורה היא עמוקה ומרגשת, היא מבטאת את הרעיון שהחיילים שנפלו נשאו את שם המולדת או את רעיון המולדת בליבם ובמעשיהם. זה מדגיש את ההקרבה שלהם למען המדינה והעם. וואו, אמרתי, הנה פתר לי בעיה, כי אני לא רואה את גורי כמשתמש במקורות יהודיים לרוב. גם שאלתי את קלוד והוא אומר, נכון, הוא לא משתמש הרבה במקורות יהודיים, ואז אני שואל אותו, תגיד, מה זה? ואז הוא אומר, הנה, זה שמך, שמך זה שם המולדת. נראה פתרון יופי, נכון? אבל זכרתי שבמקור של הכתב של גורי, המילה מנוקדת. הלכתי ובדקתי שוב וראיתי שמך, מנוקדת שמך. ואז זכרתי שראיתי את חיים גורי מקריא את השיר, ואני אשתף לינק בסוף הקטע הזה, שבו גורי מקריא את השיר. ואני מקשיב לגורי מקריא את השיר, והוא אומר שמך, לא שמך. ואז חזרתי לקלוד ואני אומר לו, לא נכון, גורי מקריא את השיר ואומר שמך, לא שמך. וקלוד עונה, אני מודה על התיקון, טעיתי בהנחתי הקודמת, אני מעריך את הידע המדויק שלך, אתה צודק לחלוטין, מתנצל על הטעות שלי, טוב שהוא הפסיק להתנצל, כי אחרת זה קצת מביך. אכן חיים גורי עצמו מקריא את השיר עם המילה שמך ולא שמך, עובדה חשובה ומעניינת שלא הייתי מודע אליה קודם. אוקיי? ואז הוא אומר, תגיד, יש לך מחשבות על העניין הזה? הוא שואל אותי. אז אמרתי לו, בדרך כלל אני מניח שמתכוונים לאלוהים שאומרים נשאנו שמך. האם אתה מזהה בשירה של גורי זיקה למקורות יהודיים נוספים? ואז הוא אומר, גורי אכן משלב בשירתו אלמנטים מקורות יהודיים, אבל לרוב בצורה חילונית, מודרנית. הוא משתמש בשפה בדימויים מהתנ"ך, אך מעניק להם משמעויות חדשות בהקשר הישראלי המודרני. בסדר. ואז הוא שואל אותי, מה אתה חושב? ואז אני אומר לו, ההקשר הוא להנצחה, הוא קורא ליום החדש אל תשכח, אל תשכח, ואז אומר, נשאנו שמך, יכול להיות שהוא מתכוון לשאיפה לחיים של הלוחמים בנושאם את שמו של המחר. המחר, את שמך קראנו. זאת אומרת,
רצינו לחיות. ואז הוא אומר, תובנה מאוד מעמיקה, אתה מציע פרשנות מרתקת ורגישה לשיר, אני מסכים שהיא מאוד הגיונית. זאת אומרת, זה מסתדר. אז יכול להיות שזו פרשנות הגיונית, אבל רציתי לציין בעיקר את הדיאלוג. אפילו לא את הטעות של קלוד. רציתי לציין את הדיאלוג. סוג כזה של דיאלוג הוא למידה משמעותית מאוד עבורי. ואני חושב שאם היינו מחנכים ילדים ומורים להשתמש בכלים כאלה, ליצירה של דיאלוג, ובעיקר להקשבה של התשובות שבן הזוג שלך, הקלוד במקרה הזה או הבינה המלאכותית, מציעה, היא ערך חשוב במיומנויות אישיות. בואו נקשיב אחד לשני, אוקיי? עכשיו, הליקוקים, בואו לא נלמד הרבה, כן? כי אנחנו רואים את התרבות הזאת פשה במקומותינו הרבה מאוד בטלוויזיה בתקופות האחרונות, אז בואו לא נלמד ללקק, בואו נלמד להיות ישירים וכנים. תודה רבה לכם ולהתראות. אני שם וקשר גם את הלינק לשיר של גורי.